השבוע, השבת הזאת אנחנו נקרא בסייעתא דשמיא, זכינו, תודה לקדוש ברוך הוא על כל הניסים והטובות והחסדים שהוא עושה איתנו, ומעל הכל זה התורה, אין מתנה טובה ממנה. וזכינו לסיים ספר בראשית, ספר הבריאה, ועכשיו אנחנו בספר שמות, ספר שיש בו ספר הגאולה, ספר שיש בו את כל העניין של בני ישראל במצרים וכל הגאולה והגלות והגאולה ביחד. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים. את יעקב ושובתו באו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. ויהי כל נפש יוצא ערך, יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. ויקום מלך חדש על מצרים שלא ידע את יוסף. ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, אבל נתחכם עלו, פן ירבה. והיה כי תקרן המלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. וישימו עליו שרי מיסים למען נתו בסבלותם, ויבן ערים מסכנות לפרעה את פתאום בית רעמסס. כאשר יעלו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ויחקוצו מפני בני ישראל. ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, ויאמרו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. ויאמר מלך מצרים למיילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה. ויאמר, בילדכם את העבריות, וריתן על האובניים, אם בנו ואמיתן אותו, ואם באתי, החיה. ותראינה מיילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. ויקרא מלך מצרים למיילדות ואמר להן, מדוע עשיתן הדבר הזה ותחיינה את הילדים? אני אמרתי לכם להרוג. ותאמרנה מיילדות אל פרעה, כי לא חנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה. בטרם תבוא עליהן המיילדת וילדו. ויתב אלוהים למיילדות, ויהי רב העם ויעצמו מאוד. ויהי כי יראו המיילדות את האלוהים ויעש להם בתים. ויצא פרעה אכול עמו לאמור, כל הבן הילוד היורה תשליחו וכל הבת תחיו. איזה תקופה. נגמרה תקופת הזוהר, יעקב אבינו, השבטים הקדושים, יוסף מלך במצרים, יש לעם ישראל אחות בבית המלך, יש מישהו שדואג להם. והנה רבותיי, מתחיל השיעבוד הנורא והיום של פרעה הרשע. אותו אחד שיש מחלוקת בחזל מה זה ויקום מלך חדש על מצרים, מחלוקת רב ושמואל בגמרא, האם חדש חדש ממש או שחור לא חדש, נתחדשו גזרותיו, אותו פרעה. איך שכח, לא ידע את יוסף. איך לא ידע את יוסף? הוא החזיק את מצרים ברעב. הוא פתר את החלומות, הוא החזיק את מצרים ברעב, הוא הביא את כל הכסף של העולם לפרעה, הוא עשה את מצרים ארץ עשירה ומשגשגת. איך אפשר לא ידע את יוסף? אלא עשה עצמו כי אינו יודע. באמת, במדרש יש, שפרעה לא רצה להסכים להם. לא הסכים. מה פתאום? איך אפשר? יוסף. אמרו לו, לך, הורידו אותו מגדולתו, הפעיפו אותו. אחרי שלושה חודשים אומר המדרש, רק ככה, הסכים. כמו בנט. הסכים. ואז חידש גזרותיו. ואיך חידש? וואו, במלוא המעוצמה והמרץ. איזה גזרות. איזה שיעבוד נורא והיום. איזה צרות צרורות. הכל בשביל לקבל כיסא, הכל כדי למלוך. לי אורי ואני עשיתיני. הכל להרגיש עליון מעל כולם. הוא האלוהים. הוא הופך עצמו לאלוהות. וזהו זה. זהו זה. זה פרעה הרשע. מידך רבותיי, תמיד איפה שיש את צי התומעה מולו, עומד צי הקדושה שזה משה רבנו, שהוא עתיד להיוולד, משיען של ישראל. והחרטומים אומרים לו, תשמע, אנחנו רואים שהוא עתיד ללקוט במים משיען של ישראל. וכך יעץ בלעם הרשע. שלושה היו באותה עצה. שלושה באו. שלושה יועצים לפרעה. בלעם יעץ את העצה הזאת. מה יעץ? כל הבן הילוד, דבר אתה שליחו. איוב שתק. ויתרו ברח. אמר כאלה גזרות, אני לא נשאר פה, ברח. טוב, כולם יודעים, בלעם שיעץ, נדקר בחרב.
איוב ששתק נידון בייסורים, וביתרו שברח עלה לגדולה ונעשה חותנו של משה רבנו. אבל רבותיי, החרטומים אומרים לו, הוא עתיד לידון במים, אז נזרוק את הבן הילוד למים, ואז משה של ישראל ייפול למים. אבל כן, הם אומרים פן ירבה, רוח הקודש אומרת כן ירבה, הם אומרים יפילו את משה למים, ואין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. רבותיי, אף אחד לא יכול להזיז את רצון השם לכיוון אחר. בחיים לא היה ולא יהיה. אם הקדוש ברוך הוא יחליט על משהו, הוא יקרה, גם אם תעשה סלטות. אתם זוכרים את זה מאוד קרוב לאוזניים שלנו מיוסף. אחים שלו נלחמים בו כדי שהוא לא יהיה מלך, והם מביאים אותו למלכות. פרעה נלחם שמשה רבנו לא ייוולד, ואם ייוולד ניפול למים, הוא זורק למים בדיוק את מי? מדרש אומר, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, בוא לא שר עולם. מה זה כל אלה זרקים למים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תוציא אחד. הוציא אחד. אמר לו, תדע לך, זה כל אלה שאתה רואה במים, זה לא פרעה. זה אלה שעתידים להיות רשעים ובמילה צריכים למות, אז פרעה זורק אותם. הוא לא עושה שום דבר אחר. זאת אומרת, רבותיי, שבעצת השם להילחם אין מציאות. ולא רק שפרעו לא זרק את משה למים, אלא היחידית, כולה מה שיימא השם באמת מילה היה צריך לזרוק, הוא זרק. הוא עשה את העבודה של הבורא כביכול, נתנו את העבודה, הוא יהיה פועל, אבל את משה רבנו שרוצה להרוג, הוא גידל בתוך הבית שלו. אתה יכול לברוח מהשם. אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. אף אחד לא יכול להזיז את מה שהשם קבע אפילו מילימטר אחד. יבואו כל המפלגות הכי רעות בעולם, נאונאצים ונאוזה ומה שאתה רוצה, וכל המדרובים והמאבולים, ביום ולילה ילחמו בתורה. רבותיי, יושב בשמיים ישחק, אדוני ילעג למו. עם מי אתם נלחמים? במי אתם מנסים להילחם? במי שאמר והיה העולם, שהוא אמר ויהיה וציווה ויעמוד, שכל מה שהוא מחליט חייב לקרות, וזה לא משנה אם בדרך כזו או בדרך זו, וכל הדרכים שאתה מנסה לעשות, אתה רק מקרב בדיוק את מה שהשם רצה שיקרה. אז לאן אתה בורח? רבותיי, שיעבוד נורא והיום, שיעבוד נורא והיום, קשה מנסו. איזה הרגשה יש ליהודים במקום כזה? זה לא יום ולא יום, רבותיי, זה 210 שנים, תחשבו על התקופה. 210 שנים של שיעבוד נורא והיום. איך אפשר לשרוד? איך אפשר להחזיק מעמד? איך אפשר לנצח, רבותיי, כזאת תקופה קשה? אדם היום יכול לשאול את עצמו גם כן, הלו, וגאלתי אתכם אחרית כראשית, בואי נה, גם היום שאיבוד נורא והיום. איזה תקופה מטורפת. איזה מלחמה, נלחמים בתורה, נלחמים בקדושה, נלחמים בקשרות, נלחמים במוסד הנישואין, נלחמים במוסד הגיורים, במה לא? בכל החזיתות. אין להם שום דבר, שום כלום. כל העבודה שלהם זה רק בזה. והרחובות קשים מנסו, איזה ניסיונות. איזה ניסיונות, איזה חציפות. מה הולך, מה הולך? אין בושה, אין בושה. פעם הייתה בושה. רבותיי, כשאני הייתי ילד, אם אדם היה מעיז להתעסק עם בחורה, להתחיל, אתה יכול לקבל סתירה גם. אתם יודעים, זה היה כל כך, כבוד היה לבנות. היום? אני לא צריך לספר לכם מה קורה. פשוט מטורף. זה אני יכול להגיד, איך אני יכול לשרוד? אתם יודעים מה כתוב בתחילת הפרשה? קראתי כרגע. ויוסף, וימות יוסף, וכל אחד, וכל הדור ההוא, ויוסף, מה כתוב שם? ויוסף היה במצרים. מה זה ויוסף היה במצרים? בטח שהיה במצרים. מה לא שמענו עד עכשיו שהיה במצרים? מה בוא להגיד? איפה יוסף היה, חבר'ה? איפה היה? הוא במצרים, ואז האחים שלו מכרו אותו, מגיל 18-17 שנה הוא שם. עכשיו נזכרו אחרי שהוא נפטר, ספרו שהיה יוסף במצרים? מה אומר רש"י על המקום? ויוסף היה במצרים. וואי וואי, יוף, לא מספיק שאני בקושי רואה, הביאו לי עוד רש"י הכי קטן שיש. ויוסף היה במצרים, קרא לכם את הלשון. אוקיי. טוב, אני אגיד לכם את זה בעל פה, אני פשוט... יוסף היה במצרים, בואו ננסה לקרוא. אני רואה ג'וקים. בעלו הוא יוסף. בעלו הוא יוסף.
בכלל, יוסף היה בכלל 70 נפש. ומה בא ללמדנו? וכי לא היינו יודעים שהוא היה במצרים, אלא להודיעך, שמה? צדקתו של יוסף. הוא יוסף הרועה את צאן אביו. הוא יוסף שהיה במצרים, ונעשה מלך ועמד בצדקו. איפה ראיתם דבר כזה? אותו אחד מההתחלה עד הסוף, שום תזוזה, לא שינה אותו, לא זה שהוא היה אהוב אצל אביו. ויהב יאג ישראל, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים ולא בעשה לקטון הדפסים. זה לא שינה אותו. זה לא שינה אותו שאחים שלו זרקו אותו לבור ומכרו אותו לעבד. לא שינה אותו. לא שינה אותו שהגיע לבית אדוניו ועשה אותו ממש כמו מלך לשלוט על ביתו. לא שינה אותו. לא שינה אותו שיש את אדוניו יפה יפייה ויותר מתגרה בו. לא שינה אותו. ירד לכלא אחרי שעשה את כל התצדקה ואת כל הפטנטים לברוח מהעבירה, ולכאורה ברחתי מהעבירה למגיע לככה. לא שינה אותו. עלה מהבור בור ונעשה המלך. לא שינה אותו. רבותי, יוסף שרד את כל סוגי המלחמה. רבותי, זה הריות הים. כל סוגי המלחמה הוא שרד. ונשאר בצדקו מתחילתו ועד סופו. אולי מישהו יגיד לי, איך הוא עשה את זה? איך אפשר? אתם יודעים, פרשת שבוע שעבר, היום, אמרתי להם בישיבה, עלה לי חידוש, באותו רגע עלה לי חידוש מאוד נפלא, סייעתא דשמיא, אמרתי להם, ויחי יעקב בארץ מצרים. בפרשת וישב כתוב וישב יעקב. פה כתוב ויחי יעקב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, זה וישב. זה לא חוכמה. ארץ מגורי אביו, ליד אבא שלו הצדיק, אבל איפה יעקב, ויחי יעקב? זה בארץ מצרים, במקום התמה הזה. שמה הוא נלחם. שמה הוא נלחם בכל כוח לשמור על התורה, לשמור על הבנים, לשמור על הבנות, לשמור על הנכדים, לשמור על התורה. זה ויחי יעקב. אפילו שזה ארץ מצרים. אבותי, יוסף הצדיק לימד אותנו, ידידי, יש קשיים? יש ניסיונות? נכון, אבל יש גם סייעתא דשמיא מיוחדת במקומות הללו. למי? לאותו אחד שבאמת רוצה ומתחנן ומבקש מהקדוש ברוך הוא, ולא עושה חשבון לאף אחד. לא משנה מי זאת תהיה, אשת פוטיפר יכולה להכניס אותי לכלא, את לא מעניינת, אני לא מפחד ממך. לא משנה שהוא עולה לי גדולה ומעניין אותו לפרעה לפתור לו חלומות, ויכול לבוא פה בדאווין בלעדיי, אלוהים יענה את שלו פרעה. מה אתה עושה? זריקו אותך? לא מעניין. אני נשאר ישר. אני לא מעקם את העולם אליי, אני נשאר ישר שהעולם יישאר איכשהו. אני לא מתעקם לכיוון העולם. אני נשאר ישר. אני נשאר על פי דין, על פי הלכה. מה הדין אומר? ככה אני עושה. קשה, קל, תשמע, יש לי... אין תירוצים. צריך להיות כזה. אין פה תירוצים. רבותי, אם זה הדין, ככה עושים. לא, תראה, אין תירוצים. רבותי, אין תירוץ להלכה. זה הדין, ככה עושים. ככה היו הצדיקים. לא חיפשו תירוצים, חיפשו פשוט לעשות את רצון השם. אם אדם מתהלך כך ולא עושה חשבון לאף אחד, תראו גם את המילדות העבריות. בין המלך, רבותיי, זה לא בדיחה, המלך קורא להם, אומר להם, חבר'ה, לפני שהתחיל הגזרה של בן הילוד העבוד השליחו, כל הבן הילוד, מה תעשו? ריתן על האובנה, מבן ובאמיתן אותו, אם באתי וחי. ותראה, אין להם ילדות את האלוהים. מה? יש לי פה שניים, יש פרעו ויש אלוקים. למי לעשות חשבון? למלך בשר ודם ומלך מלכי המלכים. מראה במסכת ברכות מספרת. מראה אומרת שאפילו נחש כרוך על עקבו של אדם לא יפסיק תפילתו. אל יפסיק. שהרבה לא מבינים מה זה ההלכה הזאת, אני רוצה גם להסביר אותה. שכאלה חושבים לא יפסיק, אסור לזוז. טעות. לא יפסיק זה לא לדבר. ללכת מותר. באמצע 18, לך. שנחש, תברח. אין שום איסור. שולחן מפורש. כל האיסור הוא רק לא לדבר. אלו, נחש! לך. ואם זה נחש ארסי או הקרב, מפסיק. למה סכנה? אז מותר לו אפילו לצעוק. בסדר. אבל ללכת תמיד מותר. זה עמד עם תין לו. שסיים תפילתו אמר לו, תגיד לי, אתה לא מפחד שאני ארוג אותך? מה לא כתוב בתורה שלכם? לא כתוב בתורה שלכם שמחתם עוד נפשותיכם? אם הייתי מסיר את ראשך, מי היה יכול להגיד לי משהו? אני שר. איך אתה חוצפן לא עונה לי? אמר לו, אמתן לי, תן לי רשות שאני אעלה לך. מה לא דבר? אמר לו, תגיד לי, אתה שר, נכון? אני שר, שר. שר וזעיף. אמר לו, יופי. תגיד לי, אם היית מדבר עם המלך, ואני הייתי עובר ואומר לך שלום, היית עונה לי?
השתגעת? אמרו, למה? היו מסירים את ראשי מעליי. דבר עם המלך, יענה לך, זה ביזיון. אמר לו, יפה, בדיוק ככה עשיתי אני. אני דיברתי עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. לא המלך שאתה איתו. זה שברא אותך, ואת המלך, ואת הימים, והנערות, האגמים, ההיפופוטמים, הנשרים, הגלובוס, הגלקסיות, הכל, הכל שלו. מה אתה מצפה שאני אעצור, אגיד לך, שלום, שלום. אמר לו, קיבלתי. והלך. אתם מבינים על איזה כוח מדובר פה? הוא יכל להרוג אותו. הוא לא רואה אותו בכלל. אני מדבר עם המלך. רבותיי, הוא חי את זה. זה לא ש... טוב, אני אדבר איתו. מה אדבר איתו? הוא לא ראה אותו. רבותיי, יש מציאות שבני האדם מבוטלים לקדוש ברוך הוא בתכלית הביטול, והם לא רואים לא מלך ולא שר ולא אף אחד. ואתם רואים את זה בכל הגלויות שלנו. עם ישראל פחדו ממלכים, פחדו מגזרות. יודעים כמה יהודים מתו על קידוש השם? יש לכם מושג, רבותיי, זה מאות אלפים במשך הדורות, מאות אלפים ואם לא מיליונים, שמתו על קדושת שמו יתברך. בשביל לשמור שבת הם מסרו נפש, בשביל להניח תפילין הם מסרו נפש, בשביל לכל מצה בליל הסדר שיתקוע בשופר הם מסרו נפש. אנחנו צריכים לעשות חשבון לבני אדם? קל וחומר אם זה לא מלך, סתם למח אנשים, מה הוא יגיד, מה הוא יגיד? הלו, מה אכפת לך מה יגידו בני אדם? אני אגיד, השתגעת? הוא צעק עליי, הוא ירד עליי, הוא... אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו. כשאני התחלתי פה את השיעורים ביהוד לפני 30 שנה, הייתי לומד בכולל אצל הרב טורצ'ין. שם היו אברכים, אני הייתי בן כמה, הייתי בן 20, הייתי לומד בכולל, שסיפרתי שם על האברכים, והרבה אנשים שגם היו פה אברכים מיהוד, והקימו פה כל מיני עמותות, והקימו פה כל מיני שיעורים, ולא הלך להם. אמרתי להם שאני מתחיל לתת שיעורים, צחקו עליי. לך. לא ילך לך פה, אתה לא מבין, זה יהוד, מה אתה? אנחנו היינו פה לפניך, אני שמע, חבל על הזמן. והיו אומרים לי, בחיים לא יהיה לך אפילו 10 בשיעור. לא היו מאמינים שיהיה משהו. והייתי בא, והייתי עם אחד, והייתי עם שתיים, והייתי עם אחד, והייתי עם שתיים, והייתי עם שלוש, והייתי עם ארבע. יום אחד באתי להראות לי, רבותיי, אתמול היה קדיש בשיעור, היה מניין. וזה התקדם והתקדם, רבותיי, עד שמי שזוכר, פה לא היה מקום לשים סיכה, עד למטה. ואנשים היו אומרים לי, בוינה, איך זה יכול להיות? מה אני רואה, מה אנשים אומרים? אתם חושבים שזה מייאש? זה לא מייאש שאנשים מדברים ככה? עוד שאתה בא ואתה רואה שבאמת אתה בא ופתאום לא באים וכן באים. ואני לא התייאשתי. אני אמרתי, אני ממשיך, ואימא, מה יכול להיות? מה כבר יכול להיות? אם אני למד אחד זה לא הרבה, יהודי אחד זה עמו. איך אמר פעם, אבי רפאל ברוך תולדנו עלה בשלום, מגיעו לאיזה מקום, לתת שיעור, לתת דרשה, באו שני אנשים. אמר הרב, תראו, שתי אנשים הגיעו. אמבולנס מביאים גם בשביל הבן אדם אחד. במשיל 10. זה אמבולנס. מתי להציל יהודי, זה אמבולנס. וגדול המחטיא יותר מן האורגו, ודעו לכם, גדול המזכה יותר מהמחיה. אין יותר מזה. אז להתייאש, זה הכי קל. לא! אני נלחם, והקדוש ברוך הוא ייתן ליד. אחד היה אברהם, הוא היה לבד. אחד היה אברהם, אבל תראו מה הוא הצליח לעשות. תראו איזה מהפכה. אלפים ורובבות, אומר הרמב״ם, הכניס אברהם אבינו תחת כנפי השכינה. אכפת לי מה אומרים בני אדם. מה ייתן לך ומה יוסיף לך, יגיד ולא יגיד. אתם יודעים כמה אנשים צחקו על אנשים שעשו איזו עסקה, והיה נראה להם בדיחה, ובסוף אלה נהיו מיליונרים, ואלה נשארו למטה? אז הוא צחק, שיצחק עד מחר. מה מעלה ומה מוריד הצחוק שלו? אם אתה בטוח בצדקת דרכך, סק קדימה. להיות בטוחים בביטחון גמור במי שאמר והיה עולם, זו הדרך, אין אחרת. הערב, לפני שהלכתי לישיבה ללמוד, כשהוא מן יבוא מדבר באיזה בית אבלים. הלכתי שם, דיברתי. אגיד לכם את האמת, נקרא לי הלב לחתיכות. אתה רואה מלא אנשים מבוגרים יושבים. אומר לכם את האמת, ופתאום אני מסתכל ואני אומר, ריבונו של עולם, כמה כואב לי הלב. כמה אנשים יושבים פה מבוגרים, לא מבינים את תכלית חייהם, לא יודעים בשביל מה הם חיים, הולכים, חוזרים, טלוויזיה, אייפון, שמה אייפון, חיים למה? פה עיניים לא מכירים את המטרה שלהם, איזה כואב זה, נשרף לי הנשמה, למה?
רבותיי, זה מטורף, אין להם תכלית, אין לאדם תכלית, אין לו בשביל מה לחיות, אין לו בשביל מה לראות את הילדים שלו חיים, אין לו כלום, למען תחיה אתה וזרעיך, אומרת התורה. רק גם אתה תחיה, גם הזרע שלך יחיה. בעל הסולם, מה כותב על זה בעל הסולם? אומר, למען תחיה אתה וזרעיך, אומר, אתה בעצמך לא יודע בשביל מה אתה חי, שמה אתה מביא ילדים, אין לך מה להנחיל להם. על מה? מה קורה כאן? רבותיי, כואב. יכול להיות מלך, מן מלכי רבנן, להיות תלמיד חכם, להיות מלא בתורה, חיים טובים, חיים של תפילה, חיים של לימוד תורה. מי שיכול להבין מה זה לימוד תורה, התענוג הזה? חיים עם שבת, חיים עם חגים אמיתיים, עם קדושה, עם טהרה. ריבונו של עולם. אתם יודעים מה זה? אני חושב לעצמי, זה דומה לאחד. תראו אותו הומלס. מסכן, יושן על ספסלים, בקור, בגדים שלו קרועים, בלויים, מאויים, יוצא ממנו ריח רע חוץ מכבודכם, הוא לא מתקלח. הוא מזולזל, הוא מבוזה, הוא הולך לוקח מהפחים אוכל, הוא לפעמים לוקח פחיות ככה, שיהיה לו כמה שקלים, מוכר אותם. והוא לא יודע שמחכה לו במשרד הפנים ירושה של 5 מיליון דולר. רק תחתום ותיקח, אתה יכול לחיות כמו מלך. רבותיי, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, מורשה מלשון מאורסה, אבל גם מלשון ירושה. לכל אחד יש ירושה של תורה, תן חלקנו, יש לך חלק, לכל יהודי חלק שלו, לך קח אותו, תחיה. מה הוא עושה? מסכן, לא הולך לקחת בכלל, שר בבית, ליד הטלוויזיה, ליד הטרנזיסטור, ליד הפה, ליד השם, הולך, חוזר, הולך. מה? לא חבל? בואי נה, לא כואב? מזעזע, מזעזע. רבותיי, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא מרוויח שני עולמות, העולם הזה והעולם הבא. צדיקים בארצם ירשו משנה, עולם הזה קודם כל, ורשעים משנה שברון שברם, שני שברים, פה שבורים ושם שבורים, אין להם כלום, לא עולם הזה, לא עולם הבא. יש חיים כמו חיי תורה, חיי מצוות, חיים עם קשר עם הבורא. מה, השם נתן לנו תורה חלילה שנהיה מסכנים בה? סתם עם ישראל שמרו על הגחלת בכל הכוח שלהם, בכל הדורות, תגידו לי, מה הם חשבו שתורה זה סתם, חלילה? הם נלחמו על זה בשיניים שלהם כי הם ידעו שזה קיים חיינו, בלי זה אין חיים. איך אמר רבי עקיבא לתורנו סופוס הרשע? סליחה, לרבי עקיבא אמר לפפוס בן יהודה. רבי עקיבא היה לומד תורה, ומלמד תורה, והיה אסור ללמוד תורה וללמד. בא פפוס בן יהודה לרבי עקיבא, הוא אמר, תגיד לי, אתה רציני? אתה לא יודע שהם גזרו גזירה פה, המלכות גזרה שאסור ללמוד תורה, אסור ללמד, תפסו אותך, יארגו אותך. אמר לו אבי עקיבא לפפוס, פפוס, פפוס, הם שואל לך משל למה הדבר דומה. אתה יודע למה אתה דומה? אני אגיד לך, השועל היה הולך ככה על פני הנהר, ורואה דגים וזנקים, קופצים, קופצים ראש, עושים צלילות. צורק להם השועל, דגים, דגים. למה צריכים להיות באיבה, במלחמה? תמיד שנזכר בשועל הזה, נזכר בערפת, עם מה חייסמו. אותו דבר. אותו מחרבת. כל הזמן היה לו זז השפה התחתונה, כמו פישהו פעם אמר, שפעם קלינטון אמר לערפת, תגיד טרקטור, אז אומר, טק, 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 אמר, תגיד, אל תניע. מחשמו, לא צריך להניע, רק תגיד, יא מבול, מחשמו, חבל שלא עקרו לו את הלסת שלו. אז זה גם כן, הולך על פני הנהר וצועק לדגים, דגים, דגים, עד 200 מלחמה, יאללה, פיס, פיס, יאללה, בואו נעשה שלום. תעלו ליבשה ונעשה שלום, נגמור עם זה. הדגים עונים לשועל, עליך נאמר שועל, פיקח שבחיות, כזה אהבל לא ראינו בחיים. אתה אהבל. ומה פה בתוך הים, בתוך הנהר, בתוך המים, שזה מקום חיותנו, אנחנו מתייראים מן הציידים, כל מיני רשתות, כל מיני קרסים, כל מיני של דגים. אנחנו פה מפחדים על חיינו. ביבשה, שזה מקום המוות שלנו, גם אם אף אחד לא יתפוס, אנחנו נמות. כי דג בלי מים מת. אז אתה טיפש. אמר לו רבי עקיבא לפפוס, אתה בדיוק כמו השועל. מה אתה אומר לי? אל תלמד תורה, אבל אם אני לא אלמד תורה אני אמות, כי הם חיינו. אז מה אתה מציע לי, למות? מה אתה מציע לי? אתם שומעים הסתכלות של רבי עקיבא? אתם שומעים הסתכלות של אחד שכשהוא מת על קידוש השם
מסרקים את בשרו במסרקות של ברזל, והוא קורא קריאת שמע, והתלמידים שלו שואלים אותו, רבנו, זו תורה וזו שכרה, עד כאן, תגידי, מה זה? אמר להם, תגידו לי, אתם רציניים כל ימי, לא רק שאני לא עצוב, אני שמח, זה הרגעים הכי מאושרים בחיים שלי. כל ימי הייתי מצטער מתי יבוא מקרא זה לידי ואקיימנו. הרי אני אומר בכל יום בקריאת שמע, ואהבת את אדוני אלוהיך, בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודך. מה זה בכל לבבך? למה לא כתוב לכל ליבך? חז"ל אומרים בכל לבבך בשני יצריך, יצר טוב ויצר רע, כך גמרא בברכות. בכל מאודך, שתי פירושים. אחד, מאודך ממון, זה המאודך, תהיה מוכן למסור את כל ממונך בשביל לעבוד את השם, לקיים מצוות. משנה ברורה כותב, אדם שאומרים לו נפטר אותך מהעבודה, אם לא תעשה דבר פלוני, דבר אלמוני, תחלל שבת, מצווה אדם בשביל מצווה אחת, בשביל עבירה אחת שאומרים לו לעבור, למסור את כל ממונו ולא לעשות. הרי יהודי אחד, סבר לכם סיפור, היה גר בארצות הברית. והיה עובד באיזה מפעל, שם בארצות הברית, באותה תקופה, אני לא יודע, אולי גם היום זה כבר קורה, צערנו בר מינן, אני אומר לך, אתה רוצה לעבוד? 7 ימים בשבוע. מה זה 7 ימים? 6 ימים, שבת. שבת? אין. או שאתה עובד, או שאתה לך הביתה. בזמנם זה היה מצוי מאוד. אבל היהודי הזה מזלו התמזל, והבא אצל בעל הבית טוב. הוא היה עובד חרוץ. אמר לו, אתה תעבוד בשבת, זה לא כלום. הוא אמר לו, מה זה אל תעבוד? תגיד, לעבוד בשבת, אני לא עובד פה. טוב? יום אחד, בעל הבית השתגע. אמר לו, זהו! נגמר! מה ידי הווה הווה? מה שהיה היה. מהיום, שבת. שבת והי נפש, חמוד שלי. אני לא בא. אמר, אתה לא בא? תשאר בבית. אמר לו, מה אתה חושב שאתה אלוקים? אתה מפרנס אותי? אמר, לא נראה אותך. פה בארצות הברית אין איפה לעבוד. אתה תסבול חרפת רעב. אמר לו, לא יהי. כי דבריך גם. מה, אני לא מצווה למסור נפש? בכל נפשך. טוב, אז אל תבוא. לא בא. חודש אחד, אכל את הכסף שהיה לו, חודש שני, אכל את מה שנשאר לו, חודש שלישי, כבר מה לו, כבר לא נשאר לו. חיצור הבן אדם, רבותיי, חרפת רב חצי שנה. סליחה, אני אקדים לכם משהו לפני כן, שכחתי. מה היה עם היהודי הזה? היהודי הזה היה אצל החפץ חיים. הוא היה לומד אצל החפץ חיים. ולפני שהוא נפרד מהחפץ חיים, החפץ חיים נתן לו ברכת פרידה ואמר לו, אני מתבקש ממך, תיזהר כל החיים שלך לשמור שבת. תראו לעצמכם רבותיי, בן אדם חרדי, הוא אומר, הרב אומר, אמר לו, תקשיב טוב מה אמרתי לך, תיזהר כל החיים שלך לשמור שבת והיא תשמור עליך, אני מבקש ממך ואני מזהיר אותך. היו דברים האלה בשבילו לחידה, הוא לא הבין. אבל עכשיו הוא הבין מה חפץ חיים אמר לו, בואי נהיה איזה ניסיון, אין עבודות, אין כלום, אין אוכל, אין שום דבר. עוד חודש ועוד חודש, ורבותיי זה מגיע וזה עולה וזה חונה כבר. כפשוטו, אין מה לאכול. רבותיי, שבת אחת הוא כבר עם השיניים, הוא אומר, זהו. זהו, אני הולך השבת הזאת לעבודה, זהו. הוא נלחם, לא, לא, חפץ חיים אמר לי לא, והשם אומר לי לא, מה פתאום? ימות! ולא ילך. מגיע מוצא שבת. אחרי חצי שנה. דפיקות בדלת. מי בא לדפוק בבית של אחד עני ואביון, בדרך כלל חברים יש למי שיש לו כסף. פתח את הדלת, מי עומד מאחורי הדלת? בעל הבית שלו, עם עוד בן אדם. שלום עליך רבי יהודי. אבו סרעינה, ככה אני אוהב אותך. אתה אוהב אותי? תתבייש לך. אנחנו מסופים לך חרפת רעב. קודם כל, אני מבקש לך מחילה. ותדע לך שזה לא אני. אמר לו, אתה רואה את זה שלידי? הוא כל הזמן אמר לי, היהודים, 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 היהודים. אמר לי, היהודי בשביל כסף ימכור את האלוקים שלו. אמרתי לו, בשום פנים ואופן לא. אמר לו, בוא נראה אותך. נעשה את הערבות על $500,000. שמעתם? אם היהודי הזה, אתה תפטר אותו מהעבודה, אם הוא לא יעבוד בשבת, נראה אם הוא לא יבוא. אם הוא לא יבוא, $500,000 ממני. ואם הוא יבוא, אתה מביא $500,000. אמרתי לו, אני מתערב אותך גם על שנה. עשינו חצי שנה. והיום, רבותיי, בדיוק ביום שהוא כבר לא יכל להחזיק, היום נגמרה חצי שנה. באתי לבקש ממך סליחה, $500,000 שהרווחתי ממנו, זה שלך, ועכשיו קח כסף על חצי שנה של עבודה שלא עבדת, כאילו עבדת, זה גם שלך. מה אתה מפחד? ממי? מה חשבת, שהשם יעזוב אותך? הוא לא רואה את ההתאמצות שלך, את הכאב שלך, את הקושי שלך. תגיד לי, מה עובר לך בראש? אותם אנשים לא מבינים, השם אוהב אותך.
הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אהבתי אתכם, אמר השם, בני בכורי ישראל. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בתוך הבעיה, בתוך הכאב. משה רבנו הולך לפגוש, ויבוא אל הר האלוהים חורבה. מה הוא רואה שם? הסנה בוער באש והסנה איננו הוקל. ויאמר משה, אסור לנו לראות את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? אז הוא שומע של נעליך מעל רגליך וכו'. שואלים חז"ל, למה הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו דווקא בסנה? סנה זה קוצים, זה מקום של גילוי שכינה, וקוצים צריך להתגלות בתוך פרחים שושנים. מה זה בתוך קוצים? לא מתאים. אתם יודעים מה אומרים חז"ל? רצה להגיד לו הקדוש ברוך הוא למשה, עמו אנוכי בצרה. אתה רואה עם ישראל בשעבוד? גם אני בתוך קוצים, גם אני בכל צרתם לא צר. כשיש צרה לעם ישראל, זה צער לקדוש ברוך הוא. אנשים לא מבינים. הלו, אתה לא לבד. יוסף היה במצרים. יוסף היה בקשיים. אבל הוא היה דבוק במי שאמר והיה עולם. הוא לא ראה אף אחד. הוא לא ראה פרעה, הוא לא ראה אשת פוטיפר, הוא לא ראה אף אחד. הוא לא ראה גם את האחים שלו. אף אחד. הוא ידע שיש רק אחד. אבל מי שדבוק חזק למעלה, אף פעם לא נופל למטה. צריך להכניס את זה היטב, עדק היטב לתוך הלב שלנו, ולדעת, אין עוד מלב אדו, נקודה. קשיים, ניסיונות, הכל השם איתך. אל תפחד, כי תלך במואש לא תיקווה, ולא תיקווה ולעבר לא תיבער בך. כי מלאכה וצווה לך, ישבך בכל דרכיך. כי דעבור במים איתך אני, ובנערות לא ישטפוך. אני איתך, אתה לא לבד. אבל אתה יהודי אף פעם לא נמצא לבד. אף פעם, אף פעם. גם ברגעים הכי קשים שאתה חושב שאתה לבד, אתה לא לבד. זוכרים את אותו סיפור שסיפרתי לכם פעם? איש אחד שולח כביכול, זה סיפור, אתם יודעים, סיפור לא אמיתי, זה סיפור רק להמחיש. איש אחד פעם מדבר עם בורא עולם, ואומר לו, ריבונו של עולם, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו שעומד לי על הלב. אני מדבר איתך כבן לאביו, אתה אבא שלי. האור החיים הקדוש כותב, בנים אתם לאדוני אלוהיכם, לא תתגודדו ולא תשימו כוחה בין עיניכם למת. אומר לכם, מה זה בנים אתם לשם אלוהיכם? אומר, דע לך, מה שאתה חושב שאבא שלך ואמא שלך זה ההורים שלך? זה בחלומות. הם הורים שלך פה בעולם הזה. אבל תכלס, מי זה אבא שלך? מאיפה באת? הנשמה שלך מאיפה באה? מעולם הנשמות? הלא הוא אביך כעניך ועשך. זה אבא האמיתי שלך. הוא לא דואג לך? הוא לא דואג לך? אז זה אבא שלנו. זה האבא האמיתי, רבותיי, רחום והחנון, הטוב והמטיב, מקור החסד, מקור הטוב. ואותו בורא עולם ישתבח שמו והתעלה לעד בכל העולמות כולם. אומר לו אותו איש, אבא, אני מדבר איתך כבן לאביו, תגיד לי, למה תמיד שהייתי הולך, הייתי רואה בכל עקבות שלי שתיים שלי ושתיים שלך? כל הזמן היית הולך לצידי. ודווקא בצרות עזבת אותי, היו רק שני עקבות. למה? איך אתה עוזב אותי בשעות קשות? כביכול הקדוש ברוך הוא עונה לו ואומר לו, בני, אתה צודק. תמיד היו שניים שלי ושתיים שלך, כי תמיד הייתי לידך ולצידך. אבל בשעות הקשות אתה צודק, היו רק שתי עקבות, אבל אתה התבלבלת, זה לא העקבות שלך, זה העקבות שלי. מה? מה שלך? ואיפה שלי? אומר, אתה היית על הידיים שלי. כשהיה קשה לך, אני הרמתי אותך. רבותיי, אנשים לא מבינים בשעת קושי איך החזקת מעמד, איך לא מתת, איך לא השתגעת, איך לא יצאת מדעתך. איך? תגיד לי, מי שמר עליך? הוא שמר עליך. עוד פעם לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב. ואנחנו נמצאים בבעיה, ואנחנו חושבים שאנחנו לבד. יהודי נמצא לבד. לא היה כזה דבר מעולם ולא יהיה. לא משנה באיזה מדרגה אתה. השוכן איתם בתוך תומאותם. הלו, בן אדם, השם אוהב אותך. לא משנה באיזה מדרגה אתה, הוא תמיד מצפה ומייחל לך, גם אם התרחקת. ולאשר, איך כתוב שם? בתומר לאשר העמיק ושרה, הוא מחכה להם שיחזרו בתשובה. בתומר שובו לאשר העמיק ושרה. מה זה העמיק ושרה? ירדו הכי נמוך. בואו הביתה. אבא מחכה לכם. לא משנה שאתה מלוכלך, לא משנה שאתה פצוע, לא משנה שאתה פגעת בי ועברת על עבירות שלי, עבירות, ופגעת בי ומרדת בי. חזור הביתה. תמיד יש תשובה. שתי עקבות בחול, שתיים שלי, שתיים שלך, ודאי התבלבלת. כשראית רק שניים, זה לא שלך, חמוד שלי. שלך לא היו, כי אתה היית על הידיים שלי. כי אם אני לא הייתי מראה אותך ידיים בשעות הקשות, היית פשוט מת מזמן. מה? וואו! על זה לא חשבתי! מתי אנחנו חושבים בכלל? אנחנו חושבים?
אנחנו יודעים לראות תמיד לצערנו רבותיי את חצי כוס הריקה ושולחים את חצי כוס המלאה. כמה השם שומר, כמה הוא טוב, ריבונו של עולם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת רבותיי, גם בשיעבוד, גם בקשיים, השם פה. תתחזק, תקח ביטחון על עצמך ותדע, תחדיר לעצמך. אדוני צבאות עמנו, משגב לנו יעקב סלע. אומר התנא, תקשיב טוב, לעולם פסוק זה יהיה שגור על לשונך. פסוק חזק. אדוני צבאות עמנו, משגב לנו יעקב סלע. אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך. אדוני הושיע עמך יעננו ביום קורנו. תתמיד בפסוק הזה, אתה נוסע באוטו, תגיד אותו. זה יחדיר לך אמונה. הלו! אתה לא לבד. אתה הבן של המלך, תבין את זה, הבן של המלך. ראיתם פעם אבא שיעזור את הבן שלו? אפילו אבא חרבת מעולם הזה, מלך מלך מלכי המלכים, בני בכורי ישראל, יעזוב אותנו, חס ושלום. זה לדבר חלילה לשון הרע על הבורא יתברך. הוא כל כך טוב, הוא כל כך מיטיב, וואי, וואי, וואי. נכון, יש קשיים, אין ספק, יש קשיים. פה אתה נמדד לראות עד כמה אתה מאמין, כמה אתה בוטח. אתם יודעים, ביום, במשך היום, הכל ברור, הכל צלול, לילה, יש חושך. זמן הגלות נמשל לחושך. זמן ההצלחות והטוב נמשל לאור. בבוקר מה אנחנו אומרים בתפילה? אמת ויציב ונכון וקיים. הכל ברור, בטח. שמגיע הלילה, מה אנחנו אומרים? ואמונה כל זאת וקיים עלינו. מתי מתבטאת האמונה שלך? כשקשה, בחושך. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. כשיש לילה, כשיש חושך, עכשיו הזמן להאמין ולדעת, נכון? אני לא רואה, אני לא מבין, אבל אני בטוח. ואני בחסדך בטחתי, יגיד לי בישועתך, אשיר על אדוני כי גמר עליי. זה סוד ההצלחה של עם ישראל בכל הדורות, האמונה והביטחון. וזה אף אחד לא הצליח לקחת לנו. אנחנו ניצחנו ככה את כל העולם. רבותיי, מתי הייתם יודעים בהיסטוריה של העולם, כמה עמים גדולים ועצומים, גדולים ברמות שאתם לא מבינים, מיליונים על גבי מיליונים, נמחקו. איפה אשור? איפה אשור? איפה סיחון? איפה ממלכת אוג? איפה כל לא נשאר להם שום דבר. והעם הקטן הזה, הנרדף הזה, כל הזמן על המפה. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. לא משנה מה נסו לנו, ומה שהם רדפו אותנו, אף אחד לא הצליח. אפילו היטלר, ימח שמו, שהיו בטוחים, זהו, הפתרון הסופי הוא קרה לזה, ימח שמו. הפתרון הסופי קרה לו, ברוך השם. שם פתר אותו לגמרי. זה היה הפתרון הסופי. הוא הצליח! שם בשמיים משחק. אתה עושה את העבודה שלי, אומר לו הקדוש ברוך הוא. הוא נותן להם, הקדוש ברוך הוא, בגלל שצריך לפעמים חז בשלום, עם ישראל צריך לקבל מכות, אז הוא נותן לגוי, והגוי מרגיש שאני עושה. טיפש, אתה רק המקל שלי, אשור שבט אפי. אומר, הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אשור, שאלה הגויים שמקים אתכם, זה המקל שלי. אני משתמש בהם. משתמש בהם כדי להכות את עם ישראל, בשביל שיחזרו בתשובה, לא יותר מזה. וכל אחד ניתן צריך לכם לדעת, בואי נע, מה זה, היהודי שלא יאמין בשם, שלא יבטח בשם קודשו, איי, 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 איפה אנחנו? אם יוסף הצליח לשרוד, ואם עם ישראל עברו את הגלות הזאת של מצרים, ונשארו דבוקים בשם, ויאמן העם! אפילו משה רבנו, עם כל גדולתו, כמו מסכת שבת אומרת שנהנש על זה. כל גדולתו של משה רבנו. אמר לו שקדוש ברוך הוא למשה, לך, תגיד לעם ישראל, לך. תגיד להם, שאני רוצה לגאול אותם. מה אמר לו? אמר לו, הן לא יאמינו לי. שמעתם? משה רבנו, משה הטוב, משה הצדיק, משה הענב, הוא לא מאמין שהם יאמינו. כזה גלות, כאלה צרות. אמר לו הקדוש ברוך שמו מה הגמרא אומרת. אמר לו, איך אתה מדבר על לשון הרע על הבנים שלי? אתה אומר, הן לא יאמינו? הם יאמינו ואתה אין סופך להאמין. אתה אין סופך להאמין. שאני אומר לך לדבר אל הסלע ואתה תלך ותקה בסלע. וככה. ואיך שאמר להם משה רבנו, את דברי השם מה אמרו? ויאמן העם. וואו! מה זה? מה זה עם ישראל? האמונה לא עוזבת אותם בשעות הקשות ביותר. הם נשארים תמיד דבוקים בשם יתברך. ואני בחסדך ותחתי. דבוקים בשם יתברך בביטחון ובאמונה גמורה. וזה כל אחד צריך לדעת, השם אוהב אותך. והשם ממתין לך, לא משנה באיזה רמה אתה נמצא עכשיו. הקדוש ברוך הוא מחכה לראות אותך על המקום הגבוה ביותר. על פסגת ההצלחה הגשמית והרוחנית גם יחד.
איך עושים את זה? לא מפחדים ממה שיגידו. שידבר מלך מצרים ויגיד, אתם חייבים להרוג את הילדים ו... ומה כתוב בפסוק? לא, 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 לא. לא, לא שמעו. לא שמעו למלך מצרים ותחיינה את הילדים. והוא קורא להם. מדוע עשיתם? אני אמרתי לכם להרוג. הוא יכול להרוג אתכם. אמרו לו, תראה, חביבי, זה לא... כי לא הנשים המצריות העבריות. כי חיות הנה, בואי נה, זה חיות אלה. בטרם תבוא המיילדת וילדו. אנחנו לא מספיקות, קוראים לה מיילדת, היא כבר ילדה. לא דור שינה ש... איי, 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 רבותיי. גם עם ישראל בתוך הגלות, היה להם תירוצים מה לא לעשות. אתם יודעים מה זה להיות בגלות? אתם תראים לצלכם מה זה להיות עבד? אתם יודעים מה זה העבודה שהייתה, העבדות שהייתה במצרים? מה מסכת סוטה מעריכה איזה עבדות הייתה להם? נותנים עבודה של גברים לנשים, של נשים לגברים. אישה בהיריון נותנים לה להרביב את הטיט עם הרגליים שלה. יודעים, מרביבים את הטיט עם הרגליים. והתינוק אומר המדרש היה נופל לה לתוך הטיט ודורסים אותו ומרביבים אותו עם הטיט. איזה צרות, איזה מכות, אם מצליפים בהם, רסקים להם את העצמות. אנשים מורידים להם ידיים, רגליים, מעברים אותם, מחרשים אותם. בר מינן, אתם לא מתארים. אתם לא מתארים. פרעה היה רוחץ כל יום בדמם של 300 תינוקות. לוקח, שוחט 300 ילדי ישראל. תחשבו על המספר הזה. ראיתם פעם להבדיל מיליוני הבדלות? חדר ילדה, כמה תינוקות ראיתם שם? 50, 60. זה נראה המון, אה? אתה רוצה לכם עכשיו 300 תינוקות. ובא אחד, שוחט את כולם, שם את הדם שלהם בגיגית, הולך מתרחץ בזה. כל יום! 150 בבוקר, 150 אחרי הצהריים. היה מצורע? זה היה התרופה שלו, אמרו לו, ימח שמו ויאבד זכרו. תסתכלו מה שזה. איזה שיעבוד נורא. זורקים ילדים למים. הבן אדם עובד בלבנים, לא גמר את מכסת הלבנים, מכניסים את התינוק שלו במתום לקום לבנה. תורף! אתה מיולד ילדים? בשביל מה? או יזרק למים, או יכנס בלבנה, או יגדל עבד. מי צריך את זה? ובני ישראל פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו במאוד מאוד, שש בקרס אחד, כל שנה שישייה. תגיד לבן אדם היום בדור הזה, בלי מצרים, שישייה, הוא עוזב את הארץ. שישייה, נלכי לאמא שלך. לא יודעים, היה אחד, בא לבית חולים. יושבים כמה אנשים. ותראו לעצמכם רבותיי, כל שנה הם מולדים שישה. והם יודעים שנולדים להם שישה. איך אתם מעיזים להביא ילדים, שישה בקרס אחד, בזמן שאתם יודעים שהוא הולך להיות עבד, או שהוא ייכנס בתוך בלוק. למה? בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו במצרים. איי, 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 איזה נשים יש היום בימינו? צדקניות, אבל יש כאלה, ירחם השם, בדיוק הפוך. אני לא מביאה ילדים. אחד זה יותר מדי. ילד, כלב ועציץ. אפשר להביא גם איזה גואנה יפה, או איזה פודל, או היום מביאים פג. לא משנה, הוא נוחר בלילה. נגיד לי, מה אתה מפגר? מה אתה מביא את זה שנחר לך בתוך המוח שלך, לא יודע לך לישון? אנשים מטורפים! אחים קונים כלב, גור כלב, ב-20,000 שקל. מטורפים! כלב כיס. שים בכיס, נענה. מה הכלב כיס במוח שלך, תגיד לי? אבל אתה, זה מטורף! קום לגדל ילדים מגדלים כלבים! יש פה בסביון בית קברות לכלבים. מוקי, איפה הלכת? כפר עליך. כל שנה באים, עושים עלייה לרגל, מתפללים בקבר שלו, עושים קדי. אוי, וואי, וואי, וואי. לא, לא תחשבו שאני אכזר, בחיים לא. מי שנקשר לכלב, אני מבין את זה. אבל למה להיקשר מלכתחילה? תקשר לילדים. זה כואב שיש לך בעל חיים שאתה קשור אליו, בטח שזה כואב. אנחנו בני אדם, כולנו יש לנו רגש. אני יודע מה זה, אני כשהייתי ילד מתה לי ציפור, בכיתי שבוע. זה לא שאנחנו לא בני אדם. בני אדם, ויש לנו רגש יותר מכל אחד שעוסק בתורה. אבל, שמה תכניס את זה לחיים שלך? תקשר לבן שלך. למה? הולך איתו, עושה לו זריקה משולשת, זריקת פרפו, זריקת גרביים. אלה, מה אתה? מפגר, מציא את כל הכסף שלו על כלבים, קונה לו בונזו, קונה לו ממתק. תגיד לי, מה עובר לך בגולגולה? תגדל ילדים, תגדל. לא, לא רוצים ילדים, פחדים. 5 ילדים? איך אתם חיים? מצוין, מה זה חיים? חבל על הזמן, גן עדן עלי אדמות. אני גרתי במשפחה, בן פורת יוסף, 12 אחים ואחיות. אבא שלי היה בא הביתה, השם ישמור, היה מגיע הביתה. תקשיבו טוב מה אני מדבר איתכם, חוזר מיום עבודה, אבא שלי היה עובד קבלן. קבלן שיפוצים, חוזר הביתה מהעבודה,
בן אדם אחרי שהוא חוזר מהעבודה, מה רוצה? שקט. אם כולם לא היו בבית, אחד היה חסר, אחד, אני אומר לכם, אחד היה חסר, מה זה השקט הזה פה אומר לאמא שלי? איפה כולם? מה זה השקט הזה? אני רוצה שאני בא, כולם יהיו פה. שירש, אני רוצה לשמוע את כולם. היום, קחי אותם, שלא שגעו אותי. רוצה, העולם השתנה, אנשים השתגעו לגמרי. אנשים אהבו לשמוע קול של ילדים. היום תן לי שקט, לך לבית גברות. זה איזה שקט אח שלי, חבל לך על הזמן, אף אחד לא נוחר. הם יושנים כל כך בשקט, אין רעש שכנים, אין ויכוחים, הם לא עושים אפילו ועד בית. הם לא רבים על הארנונה, כולם איזה ילדים טובים, שני עפה, לא מדברים, אין לשון הרע, אין רכילות, אין כסח, מה זה? חבל על הזמן. תראו מה זה לא לעשות חשבון למציאות. יולדים ילדים בצי התופת. ובזכות נשים צדקניות נגלו בתל מצרים, הגמרא אומרת, הסכת סוטה. שהגברים לא היו רוצים להיות עם האישה, אומרים, בשביל מה נביא ילדים שיהיו עבדים? מה הייתה עושה האישה? תראו מה זה נשים. אם גדל את הילדים. מה היו עושות? באות לבעלים, מתקשטות, תחת התפוח הורתיך שמה. באה היא מראה, מסתכלת במראה, אומרת לבעלה, אני רבי יותר רפאים, אני חסתכל. וככה זה, ועד שנמצא איתה, והיא יולדת כל שנה שש. שש, שש, שש. 10 שנים שלך 60 ילד, אח שלי. קריאה. אתה חושב על זה? 15 שנה, אז הוא חשבון. 90 ילד, שתבח שמו לה, איזה יופי, תראה לאן אתה מגיע. זרחה יהיה מלוא הגויים, ילדים מקיר לקיר. הוא לא זוכר אפילו איך קוראים להם. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? תקשיבו טוב, בזה אני אסיים. אמרה אומרת, הנשים האלה מה היו עושות? אם ילדו את הילדים, פה, יבואו המצרים יהרגו אותם. מה היו עושות? אני אומר לכם, תראו איזה אמונה. בראש העולם, תראה, אתה ציוות אותנו, פרו ורבו. מה, אנחנו נלך נגדך? מה, בגלל פרעה? אנחנו עושים את רצונך. אנחנו עכשיו הגענו לחודש תשיעי, אנחנו הולכות ללדת. איפה הולכות ללדת? היו הולכות למדבר, לג'ונגל, יולדות שמה, משאירות את הילדים על הדשא, והולכות הביתה. אמרת לו, מה שאומר לה, עשינו את שלנו, עכשיו תורך. מה אתה רואה? אתה בא למדבר, אתה רואה 600, 1200 ילדים, תינוקות, כולם בוכים. יבואו זאבים, יאכלו אותם. באים מלאכי שרת, ולוקחים את הילדים האלה, ונותנים להם לאכול דבש וחלב תחת לשונך. מאכילים את הילדים האלה. ואיפה הילדים האלה גדלים? מתחת לאדמה. המצרים, עכשיו הילדים האלה גודלים, המלאכים מאכילים אותם כל יום, אתה יודע מה זה אוכל ממלאכים? זה לא סתם אוכל. כל ילד ג'ון בריון. אין טיפת חלב, עקומה, אין עקומים, כולם ישרים. איזה ילדים, עריות, אין חולאים, אין כלום. הוא מוציא שיניים בגיל שבוע. תן לך ביס. אין דברים כאלה. והילדים האלה גדלים, והיו בתוך האדמה. ביום היו יוצאים המלאכים, איזה יופי, יש להם שמרטפים מלאכים. יוצאים הילדים, שחקים. המצרים רואים אותם מרחוק, באים במהירות להרוג אותם. איך שהם מגיעים, הילדים עושים להם, נכנסים בתוך האדמה, נעלמים. המצרים, בשמם, עבדו עלינו. אתם רואים שזה נס, אבלים, לכו. מה עשו? הביאו מחרשה. אמרו עם הילדים למטה, אתם יודעים, מחרשה יש לה כאלה שיניים, נעקור אותם. עוברים, לא יוצא. מה עשו? על גבי חרשו חורשים, העריכו למעניתם. מה זה העריכו למעניתם? המענית של המחרשה זה השיניים. כל פעם היו עושים יותר ארוך. בטח הם יותר למטה. טמבלי, מי אתה נלחם? בעולם הוריד אותם למטה. מי חיים מתחת לאדמה? תגיד לי, תעמוד ותשאל את עצמך. איך הם חיים מתחת לאדמה? אפשר לחיות מתחת לאדמה? שאולים אתכם שאלה. לא! מי בכל זאת חיים? מישהו שם אותם שם. מי זה? הוא? מי אתה נלחם? אני אקרא אתכם! טמבל! טמבל! רבותי, אנשים היום נלחמים באברכים. במי אתה נלחם? מיסטר ליבר המן. סבר לי, במי אתה נלחם? בחרדים? שאל אותך שאלה אחת. הם חיים מלפי הטבע או לא לפי הטבע? שום טבע. רבותי, חרדים, אברכים, קונים דירות יותר מחילונים, אני חותם לכם על זה. זה מוצהר. לא עובדים. הוא עומד בכולל, מביא 1,200 שקל. כולל שמשלם 2,000 שקל זה כולל של עשירים. מה אתה מדבר? 2,000 שקל, אחי, איפה משלמים? שומע אנשים, בואי נה, אני אומר לך 14,000, אני לא גומר את החודש, חיי, אני לא יודע מה לעשות. וזה, 2,000 שקל, אשתו, מביאה 4. יש להם ביחד 6, וכמה ילדים? 10. והם קונים דירות, והם חיים, ויש להם פרנסה, ויש להם אוכל, ולא חסר להם כלום.
בטח הם גונבים. בטוח, מה זה? ביום עובד, בלילה גונב. האם אתה לא מכיר את המתקפת גם הזה? אנחנו גונבים רק בלילה, לא ביום. תחפשו אותנו בלילה, תראו, מלא חרדים מסתובבים בבני ברק, סתובבו, זה השעת הגנבות. רבותיי, תדעו לכם, ברכת השם היא תעשיר. אם אתה הולך עם השם, יכול להיות לך 10 שקל בכיס, בברכה שבכסף שלך, הוא יש לו 10,000, ה-10 שקל שלך מבורך יותר מ-10,000 שקל שלו. בזה אני מסיים, אני אכפר לכם משל שפעם אני אמרתי אותו. מה המשל? היה פעם אבא אחד, ככה לפני מותו, קרא לבניו, היה לו 10 בנים, ובן אחד היה הכי מסור לאבא הזה. טיפל בו, לקח אותו, טיולים, תרופות, בתי חולים, משל, כלום. ככה לפני מותו קרא לכולם, אמר להם, בואו הנה, בניי, יש לי משהו לתת לכולכם, תזכרו את אבא שלכם, יש לי משקה פילי פלאות, זה תשמרו אותו. כל אחד מהבנים נתן, אובן, בואו הנה, 4 בקבוקים, שמעון, 4 בקבוקים, לוי, 4 בקבוקים. הגיע לאחרון לבנימין, שזה טיפל בו הכי הרבה, אתה בקבוק אחד. מה? אני טיפלתי בך הכי הרבה? לי אתה מביא בקבוק אחד? מה זה? חרה לו, אבל לא דיבר. הפנים שלו היו נפולות. אחד החברים של האבא, שהכיר את האבא וידע מה הולך שם, אמר לו, בנג'ה, בנג'ה. בנג'ה, בי אינג'ה. בואי נה. תקשיב טוב. למה אתה עצור? לא, לא, הכל בסדר. הכל בסדר, תגיד האמת, מה יש לך? רואים בפנים? פנים זה משול פנימיות, רואים שאתה עצור. מה קרה? מה קרה? מה אתה לא רואה? אני רואה. השאלה אם אתה רואה מה שאני רואה. אני רואה מה שאתה רואה, יש בקבוק אחד, אחים של 4 בקבוקים. לא יפה אמרת. ומה אתה אומר? אבא שלך אדם רע? בחיים לא! אז איך הוא עשה את זה? וואלה, לא יודע! אמר, אז בוא נחשוב ביחד. אני יודע את התשובה. תגיד לי אתה. אמר, הוא לא יודע. אמר, טיפש כמוך. לאחים שלך אבא שלך נתן 4 בקבוקים. לך הוא נתן בקבוק אחד עם תרכיז, שמהבקבוק הזה מכינים 200 בקבוקים. לא. חברים, הבן מרגיש בקופה, אני לומד תורה, איפה הכסף שלי? 2,000 שקל. ב-2,000 שקל שלך יש ברכה של 20,000 שקל ו-25 של אנשים בחוץ. אתם יודעים, אני... מה ההיגיון? זה תרכיז. איך הם חיים? אין היגיון. מה לשכם? הם מחתנים ילדים? רבותיי, הם מחתנים ילדים, נותנים להם כסף, עוזרים להם בדירות. אברכים, נותן לבן שלו 50,000, 100,000, מאיפה? הם חוסכים ממה שאין להם, הם גם חוסכים. זה מטורף. ואני הולך לבתים של אנשים עשירים. אנשים עשירים, אנשים עמידים. שמחתנים את הילדים שלהם, אנשים חילונים. שבתלמידים שלי בישיבה, הם לא, ההורים שלהם לא דתיים. בעלי תשובה. אני יושב עם ההורים בשביל לדבר איתם על עזרה בחתונה. אני אביא להם מיקרוגל. אני אביא להם תנור, ואני אביא להם מקרר, ושיגידו תודה. אמר לו, אדוני, תנו כל אחד, תעזרו להם בתחילת הדרך, אתה תביא 30. אני... כמה? 30,000, אני עושה עכשיו לאכול עם אשתי. מה אכפת לו ממנו? תראה, אברכים, שלמים סכומים, אתה עומד דום. איך? וזה לא ילד אחד, יש להם 10 ילדים, 12, איך תביא לכולם? כולם. פילי פלאות. ברכת השם היא תעשיר. מה אתה מסתכל? אתה מסתכל על הכסף, משהו? אני רוצה להגיד לכם משהו. פעם בא אליי מישהו. אמרתי לו, תלמד תורה, אחי. מה איתך? תראה, אתה בחור צעיר, אתה בוא תלמד. אמרנו, איפה יהיה לי כסף? וכמה אתה? 25. כמה שנים אתה עובד? 6 שנים. כמה אתה מרוויח בחודש? 6,000. נשוי? לא. אוקיי. 6 שנים. נשוי, לא נשוי, גר עם ההורים, אין לך כמעט הוצאות. אני עושה חשבון מהיר, אם אתה 6 שנים, ובשנה אתה מרוויח, לפי החשבון 66,000, כפול 6 שנים, אני עושה חשבון מהיר, שאתה צריך להיות היום אוחז באדוני, בטח חסכת איזה לפחות, איזה 400-500 אלף שקל. הוא צוחק, מה? אז כמה חסכת? איזה חסכתי? כמה יש לך בבנק? מינוס 15. אמרתי לו, תראה, הבחור שלומד אצלי בישיבה יש לו כסף יותר ממך. אתה יודע למה? יש לו 50 שקל בכיס, ובבנק אין לו מינוס, כי מי תן לו מינוס? מי יותר עשיר? אתה הוא. אתה במינוס 15,000, יש לו 50 שקל בכיס. עכשיו תגיד לו מי יותר עשיר. יש היגיון? אין היגיון. הלו? תדעו לכם, הכל זה ברכה של הבורא. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, בדורשי השם לא יחסרו כל טוב. ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב זרום כשלחים. מי שברכת השם בידו, המעט המחזיק את המרובה. לא צריך הרבה. יש קצת, אבל הוא מלא ברכה.
קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שאנחנו באמת נזכר רבותיי להדבק באמונה וביטחון בהשם יתברך, ללכת בדרכיו ולא לעשות חשבון לצדדים, ולדעת מה שהשם אומר זה מה שצריך לעשות. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואימצו. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, יש הרבה אנשים שלא יודעים, גם אלה שרואים אותנו, לדעת, יש לנו באתר שלנו מבחר של הרצאות מרובה, הרבה הרצאות של רשות שלי בסייעתא דשמיא ועוד רבנים אחרים, ויש שם חנות שאפשר לספרים ודיסקים ודיסקונקי והזמנת הרצאות ומה לא, כל הדברים הללו רבותיי אפשר להיכנס ולקחת. עוד פעם אני אומר, סדנת זוגיות רבותיי זה דבר נפלא שכל אחד כדאי לו, אפילו מי שלא נשוי, שישמע, שיכין את עצמו לפני החתונה כדי להתחתן נכון ולהבין את החיים, גם איש וגם אישה, חשוב מאוד, גם מי שנשוי בכלל. וגם יש לנו פה את ה-850 הרצאות בדיסקונקי רבותיי, זה דברים שגם אלה ששומעים אותי עכשיו דרך האתרים, שידעו שזה דבר גדול ועצום שאפשר לזכות, כל היום ישמע דברי תורה ולהתחזק, ואין לנו יותר גדול מזה.